שלום וברכה. היום אני רוצה לדבר, בעצם, על כל מה שדיברתי עד עכשיו, בכל הנושא הזה של חינוך, חינוך ילדים, חינוך מתבגרים, הפרעת קשב, ילדים מאתגרים, אבל מזווית קצת אחרת, מזווית יותר יהודית, מזווית יותר קבלית, אני לא מקובל, אבל אני אשתף אתכם קצת במה שלימד אותי הרב אורי זוהר, שהראה לי קטע יש ספר שנקרא לשם, לשם שבו והחלמה, כתב אותו מקובל צדיק בשם הרב אלישיב, סבא של הרב יוסף שלום אלישיב, זכר צדיק לברכה. והוא נותן איזושהי הסתכלות אה, קבלית, פריזמה אה, קבלית על העולם. הוא הראה לי את הקטע הזה, ננסה לראות איתו עכשיו איתכם ביחד, ומתוך זה לנסות להבין מה זה קשור אלינו, וגם אנשים פשוטים כמונו, איך הם יכולים להיעזר בידע הזה. בשביל האתגרים החינוכיים שעומדים לפתחנו. אז אומר, ספר הלשם, לשם השבוע והחלמה, ספר שלם, כזה עובי, כזה גודל, כמה חלקים, אחד החלקים שלו נקרא ספר הדעה, זה ראשי תיבות דרושי עולם התוהו, הוא בעצם אומר איזושהי הקדמה שמתייחסת כבר לשורשי בריאת העולם. אנחנו רגילים שנקודת ההתחלה של העולם היא בריאת העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אבל כתוב בספרים שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם שלנו, הוא ברא עוד שבעה עולמות. עולמות, אין הכוונה אה, פלנטות, גלקסיות, אלא עולמות רוחניים. הוא בנה עוד לפני זה שבעה עולמות שלא נשאר מהם הרבה, בורא עולמות ומחריבן, אבל היו שבעה עולמות, עולמות התוהו זה נקרא. הם מרומזים בתורה בסוף פרשת וישלח. התורה מדברת על שבעה מלכים, יותר נכון שמונה, אבל השבעה הראשונים מייצגים את העולמות שהיו בעבר, שבעת המלכים שמתו. פרשה קצת מוזרה בתורה, כתוב שמות של שבעה אנשים, שכל אחד מהם מלך, ועל כל אחד מהם כתוב פרטים מאוד מוזרים, השם, שם אמו, שם עירו, מה הוא עשה, ובסוף כולם, כתוב על כולם שהם מתו, וימות. מלך חנן בן עחבור, ומלך הדד בן בדד, ומלך כל מיני שמות מוזרים. לא כל כך מובן מה זה רלוונטי לחיים שלנו. בזוהר עושים מהפרשה הזאת אריכות גדולה מאוד, ומסבירים שפה בעצם מרומזים עולמות התוהו שהיו לפני העולם שלנו. מה הכוונה בעולמות האלה? זה לא שהעולמות האלה הם איזושהי סקיצה, הקדוש ברוך הוא מושלם והוא לא צריך סקיצות, אבל בעולמות האלה שלטו באמת הקליפות. זה העולמות. של הקליפות שהיו, היה הרבה הרבה אור, אבל לא היה כלים. ולכן העולמות האלה לא החזיקו מעמד ולא נשאר מהם הרבה לענייננו. והעולם השמיני, זה מלך הדד, מלך הדר, זה עולם התיקון, זה העולם שלנו, הוא היחיד שעליו כתוב שגם הייתה לו אישה. כתוב בזוהר שזה לא פרט שולי, זה פרט מאוד מאוד מהותי. העולם הזה הוא אורות וכלים, והעולם שלנו בעצם, יש בו את כל הקליפות של שבעת העולמות הקודמים. וכשהאדם הראשון חטא, וכן האדם הראשון הוא בעצם אה, הרס בצורה מסוימת ופיזר ניצוצות של קדושה בכל שבעת, מכל שבעת העולמות, הכל יש ניצוצות קדושה שמפוזרים, והתפקיד שלנו... כבני אדם, זה הלכת פה בעולם ולאסוף את ניצוצות הקדושה האלה. לניצוצות הקדושה האלה יש שם. השם המקצועי שלהם נקרא, אולי שמעתם את זה פעם, זה נקרא ישראל. אנחנו עם שנקרא על שם ניצוצות הקדושה האלו, מקבץ נדחי עמו ישראל. והתפקיד שלנו בעולם זה לקבץ את ה... אנחנו מגנטים, ואנחנו צריכים לקבץ את הניצוצות האלה מכל הבריאה כולה. כתוב שהניצוצות האלה של הקדושה התפזרו בעולם, בשנה ובנפש, בממד של המקום, בממד של הזמן, בממד של הנפש. וכל פעם שאנחנו עושים, כל פעם שאנחנו אוכלים לחם, אז מה שמחיה אותנו זה לא רק המולקולות של הפחמן. לא על הלחם לבדו יחיה אדם, אלא על כל מוצא פי השם יחיה אדם. יש בלחם גם ניצוצות כאלו של קדושה, וכשהיהודי אוכל, מברך, לפני, אחרי, הוא בעצם עושה פה איזשהו תהליך של בירור, של קיבוץ נדחי עמו ישראל. זה התפקיד שלנו, וזה התכלית שלנו בעולם, ובאמת התורה הקדושה מלמדת אותנו איך להתנהג כדי לקבץ את הניצצות בצורה מיטבית, בצורה מוצלחת. זו הקדמה כללית, שעל פייה אפשר להסביר הרבה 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 יסודות קבליים והרבה יסודות תורניים. והרבה מההיסטוריה האנושית, והרבה, כן, הרבה הרבה יש להעריך, היה אפשר לעשות על זה לבד סדרות שלמות. אבל אנחנו פה, לא התבלבלתם בסדרה על חינוך. ומה זה קשור לעניין החינוך ההקדמה הזאת? אז אומר הלשם שיש נשמות שהתפקיד הרוחני שלהם בעולם הוא לא לאסוף ניצוצות קדושה רגילים כמו כולנו, אלא הן נשמות שהן קצת יותר מאתגרות, הן קצת יותר מורכבות. הן הסיירת. התפקיד שלהם זה לאסוף את הניצוצות שנפלו לתהומות. יש ניצוצות קדושה שנפלו למקומות מאוד נמוכים, מאוד מסוכנים. ויש נשמות שהתפקיד שלהם, שלהם הוא לרדת, כדי לאסוף גם את הניצוצות האלו, ואז להעלות אותן. לכתחילה, לא נגיד לאף אחד, תשמע, אתה נשמה דתוהו, זה השם המקצועי של הנשמות האלה, אתה נשמה דתוהו, תרד בבקשה. בוודאי שלא. אנחנו לכתחילה צריכים לשאוף כמובן. לעשות כמה שיותר דברים טובים, לא להוריד לא את נקודת הבחירה שלנו. אבל יש נשמות, עינינו הרואות, של אנשים טובים, מבתים טובים, שקיבלו חינוך טוב, ואף על פי כן יש להם איזה מסע לעבור. אומר הלשם, הם נשמות דה תוהו, זה מחויב המציאות מבחינתם. הם לא יכולים ללכת בתלם, הם צריכות ליצור תלם משלהן. זה הנשמות האלה, נשמות דה תוהו. הן נשמות של משוררים, לא של שוערים. הן נשמות שצריכות ניגון. הן נשמות שצריכות המון משמעות. הן נשמות שצריכות לעבור איזשהו מסע. זה לא דבר רע. הוא אומר על ה' אחת הדוגמאות לנשמות האלה זה יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה ללא ספק בחור טוב מבית טוב. אבל מה לעשות, הוא היה נשמה דה תוהו. ולכן המסע שלו בעולם חייב אותו לא רק ללמוד תורה בשלווה עם אבא שלו, פרשת עגלה ערופה, אלא המסע שלו בעולם חייב אותו לצאת למסע ולהגיע למצרים, לערוות הארץ, ולעבור שם ניסיונות קשים מאוד, אשת פוטיפר, בצוהר מצרי. כדי שבסוף, בסוף, בסוף הוא יוכל לצאת ממצרים ולהותיר את מצרים כמצולה שאין בה דגן, שאין בה דגים, לאסוף את כל הניסוצות משם. חיל בלע ויקיענו, להוציא עקר מזולל. מקבץ נדחי עמו ישראל. זה היה התפקיד של יוסף הצדיק. ולכן הקדוש ברוך הוא, אל נורא עלילה, סובב תסריט שלם. איך שולפים את יוסף, קטונת פסים, עניינים, קנאה, וימצאו איש בדותן, ויעלהו מעמק חברון. מה עמק חברון? חברון יותר גבוהה מירושלים. לא, זה הכל היה כדי לקיים את העצה העמוקה של הצדיקים הקבורים בחברון, כדי ל... לה... להביא את עם ישראל למצרים, כדי שעם ישראל יצא בסוף ממצרים. אנחנו פה חלק מתוכנית גדולה מאוד. והנשמות האלו, הנשמות דה תוהו, הן עוברות פה מסע בלתי נמנע, מחויב, שיש לו הפי אנד. איך הקדוש ברוך הוא ישלח את הנשמות האלו למסע שלהם? האם הוא ישלח להם הודעת וואטסאפ? האם הוא ישלח להם מכתב בדואר רשום? לא. אז הוא שולח להם כל מיני אותיות באנגלית. לפעמים זה ADD. או ADHD, או PTSD, או ODD, ASD, FBI, CIA. אני לא מזלזל באותיות באנגלית. אם איזה נוירולוג שומע עכשיו את הדברים, יכול מאוד לכעוס עליי, אומר, הלו, דבר בכבוד. האותיות האלה הן לא המצאה. יש סריקות, FMRI של המוח, יש אזור שלם במוח שלא לא עובד בצורה תקינה. חסר, עכשיו כן, כל לקות והעניין שלה, פה חסר שמן ברקס, פה חסר שמן מנוע. פה יש קצר במערכת הזאת, פה חסר דופמינים בנוירוטרנסמיטורים, בקורטקסט הקדמי של הניהולים התפקודיים. אני לא מזלזל בכל ההגדרות המדעיות, הן נכונות, הן אמיתיות, אבל בסוף הן לא השורש, הן לא הסיבה. הן איזושהי נגזרת שבה ניכרת התוכנית האלוקית לקחת נשמות. ולהוציא אותם מהמסלול הרגיל, ולהעביר אותם לאיזשהו מסלול אלטרנטיבי. למה כל כך חשוב, אני חושב, לדעת את ההקדמה הזאת? כי קודם כל אותנו, ההורים, קודם כל, קצת להירגע. באופן טבעי, כשיש ילד מאתגר יותר, אנחנו מחפשים אשמים. מה עשינו לא טוב? מה האישה עשתה לא טוב? מה הבעל עשה לא טוב? הכל בגלל שאנחנו מדי, הכל בגלל שאנחנו מדי ברסלברים, מדי חבדניקים, מדי uh, uh, חרדים, מדי לא חרדים, מדי uh, גרים רחוק מחמותי, קרוב לחמותי, בית פתוח מדי, סגור מדי. תמיד אפשר לחפש את האשמים. ואם באמת התופעה של ילדים מאתגרים הייתה מאפיינת מגזר מסוים, או, אז אולי באמת. אבל ממה שאני רואה, מה שהרב אורי זוהר לימד אותי, זה לא בעיה של מגזר מסוים או של איזה הנהגה מסוימת. הרי רואים, איננו הרואות, זה מכת מדינה. אתגרי החינוך שבדור הזה, אף אחד לא מחוסן מהם. אין אף מגזר, אין אף קבוצה שיש לה אה, אה, פטור. כולם עוברים את הבלגנים עם הילדים, כי כולנו מלווים את הנשמות. ויש ידים שהם יותר חמודים ורגועים ורוצים לרצות, והם, יש להם מסלול יותר קצר. גם עם תיקונים חשובים מאוד, אבל זה מסלול שונה מאשר המסלול של הנשמות דה תוהו, שיש להם מסלול יותר מורכב לעבור. וכדי שאנחנו, ההורים, נהיה רלוונטיים פה, ונוכל לעזור להם, קודם כל צריך להוריד אשמה. כנראה עשינו טעויות, אני לא אומר שאנחנו מושלמים, אנחנו ודאי לא. ודאי עשינו טעויות, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם, שבע יפול צדיק וקם, אה, יש הרבה... זה בלתי נמנע, בקיצור. אבל, אני לא חושב שזה נכון... לנסות לחטט מה הטעויות שעשינו ולייחס אליהם את כל התוצאות העגומות של המציאות בשטח. יש, יש גישות פסיכולוגיות שזה מה שהן עושות. כל הזמן מחפשים. פעם נשאר אצלי איזה זוג ואמרו לי שהם היו אצל מישהי דווקא מאוד מפורסמת, מאוד מוצלחת, והיא נורא חיטטה להם כזה בעבר לראות. נו, ואיך הזוגיות שלכם? איך השלום בית? אה, יש בעיות, נו, מה אתם רוצים? ואיך הייתה הלידה? כל עבר בשביל... אה, אוי, ואקום, נו, מה <מת> אתם <מת> רוצים? <מת> אני לא חושב שזה נכון. תמיד אם נחטט נמצא, אף פעם הזוגיות לא מושלמת. אף פעם הלידה היא לא אירוע כיפי. אף פעם בפרנסה, לא יודע, לכל אחד יש את הניסיונות ואת הבלגנים שלו בחיים, וזה בלתי נמנע. וזה מאוד הגיוני לנסות לחפש. גם, שמעתי פעם, היה איזה יום שהיו אצלי שני זוגות. הזוג הראשון אמר לי, ילד יחיד. ילד יחיד, אז הוא היה מפונק, הוא היה משועמם, ומה אפשר לעשות? מיד אחריהם. הגיע זוג, וסיפר לי, יש לנו עשרה ילדים, <laughs> אין זמן. <laughs> אם זה היה מאפיין קבוצה מסוימת, היה אפשר לדבר על זה יותר באריכות. זה מכת מדינה. ולכן זה לא אשם כזה או אחר, וגם אם אנחנו לא מושלמים, זה לא רלוונטי. אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד ממוקדים, מאוד מאוד מפוקסים, עם הפנים קדימה. זה מה יש. זה הנשמה המיוחדת שקיבלנו בהשגחה פרטית מבורא עולם כדי ללוות אותה. יש נשמות שהן סטנדרטיות, הן נכנסות בפס ייצור ונוסעות. יש נשמות שהן יותר מיוחדות. לפעמים זה בגלל הפרעות כאלה ואחרות, נקרא לזה באיזה שמות שנרצה, זה לא כל כך משנה. לפעמים זה גם מהכיוון ההפוך, לפעמים זה בכלל יעד מחונן, שזה גם, זה מתנה וזה ברכה מאוד מאוד גדולה, אבל זה גם מורכב. ספרד, יוסיף דעת יוסיף פחאוב. יש נשמות רגישות מכל מיני כיוונים. התפקיד שלנו כהורים זה קודם כל לא להיבהל. קודם כל להבין כל מושגח, בהשגחה פרטית, בפרטי פרטים, בדקדוק דקדוקים, זה מה שקיבלנו מבורא העולם, זאת השליחות שלנו. ולפעמים זה מחייב אותנו, כן, לחשב מסלול מחדש ולהצליח להיות נוכחים יותר, רלוונטיים יותר, עבור ילדינו. אם נהיה כל היום באשמה ובתסכול, סיפור כזה שהתפרסם על מישהו ש... נורא נורא חלם, הוא ואשתו חלמו על טיסה לאיטליה. והם נורא חלמו על זה, ושנים, ולמדו איטלקית, ו... ולמדו בדיוק על פיזה, ועל המגדל, ועל, ועל רומא, ועל שער הניצחון, ונורא נורא שיננו את כל המסלולים, ואת כל הטיולים שהם יעשו. ואז הם הגיע היום הגדול, והם טסו, והמטוס נחת, ואומרת להם, הדיילת, ברוכים הבאים להולנד. אמרו לה, מה הולנד? אמרו, כן, הגענו להולנד. לא, רצינו להגיע לאיטליה. הגעתם להולנד, עליתם למטוס הלא נכון. דורש יצירתיות וזה, אבל זה, זה הסיפור. טוב עכשיו, הם הולכים בהולנד, והם כל הזמן עסוקים בלהשוות, אוף, חבל שזה לא איטליה, אך באיטליה זה אחרת, או כל כך רצינו איטליה. הם לא רואים את כל היופי של הולנד, כי הם כל הזמן עסוקים בלהשוות את הפער בין הרצוי למצוי. הולנד גם יפה. הרבה אנשים טסים לכתחילה להולנד, אבל כשאתה כל הזמן עסוק בלכאוב את הפער, אתה לא נהנה מהעולם, אתה לא נהנה מהמציאות. וילדים מיוחדים, ילדים מאתגרים, ילדים בכלל, מחייבים אותנו ומלמדים אותנו שיעור בקבלה מעשית. גם להבין בניצוצות, אבל גם במובן הפשוט יותר, לקבל את המציאות. זה הילד, עם כל מעלותיו. עם כל חסרונותיו, התפקיד שלי זה ללוות אותו פה בעולם. אני רוצה שהוא יגדל להיות בריא בנפשו, אני רוצה שהוא יגדל שמח, שיעשה בחירות טובות. זה מחייב אותי קודם כל לקבל אותו. לא כל הזמן לנסות להתאים אותו לאיזה משבצת, לאיזה שטאנץ דמיוני, מפונטז, ש... שיכול להיות שיש לי סיבות טובות לשאוף להביא אותו דווקא לשם. אני משווה אותו לאח שלו, אני משווה אותו לבן דוד שלו, אני משווה אותו לשאיפות הבלתי ממומשות שלי, מהילדות שלי, מהטראומות שלי, מהתסכולים שלי, הכל טוב. צריך לנשום ולהבין, זה הילד, אלה כוחות נפשו. ואם אני אהיה כל היום עסוק בלהכניס אותו בתוך כף נעליים, במשבצת שהוא לא שם, זה יגרום הרבה תסכול גם לי, אבל בעיקר לא. אבל אם אני מבין שזה הילד, ואני באמת לשנות, מנסה לשנות את הסוויץ', ולראות את הטוב שבו, אז אני מצליח לשלוח לו חבל ולעזור לו לעלות ולהעלות איתו את כל הניצוצות שלו. לפעמים זה מסע, זה דורש הרבה סבלנות ואורך רוח והרבה תפילות, אבל בעזרת השם, ככל שאנחנו, ההורים, נהיה מפוקסים יותר, ממוקדים יותר, יעילים יותר, בעזרת השם נוכל לקצר את המסע ולעזור לילדים לעלות עם כל הניצוצות איתם. תודה רבה.